אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני אפי, אתה ממנה אותי לשליח ממולת הבן שלך? כן. זה כיסא של עליון אבי מלאך הברית, ברוך הבא בשם אדוני. ורבנים לבניך, שלום לברכה. ורבנים לבניך, שלום על ישראל. חזק. יברכך השם מציון. סבא חזק. יברך ירושלים. יברך. חזק סבא. אוי. אוי. קודש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. אשר קידשנו במצוותיו. וציוונו על המילה. אמן. ברכת הגומל, אודה אדוני בכל לבב, בכתום. אודה אדוני בכל לבב, בסוד ישרים ועדה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הגומל לחייבים טובות, שגמלני כל טוב. אמן, אמן, אשר תבלך כל טוב בכלל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר כדי להגיד בשעת וחקנו צורנו צווה צווה עד שנזדות שלנו שעת למען בריתו אשר שם בבשרנו ברוך אתה אדוני קוראת הברית אמן אלוהינו ולאבותינו קיים את הילד הזה לאביו ולאמו ויקרא שמו בישראל אמן ארבל אמן כיתוב כאילו מסדו ארבל בין אפי לבית מחלוף זה הקטן? גדול יהיה בין אלפונסו אתה אלפונסו? לא, בין אלפונסו לבית מחלוף זה הקטן? גדול יהיה בשם שנכנס לברית כן ניכנס לתורה לביצוע תחופה על מעשים טובים ולומר אמן מזל טוב ומזל טוב זה הרבה, אם קוראים את זה מהסוף להתחלה, זה לברוא, ונברא לי עולם חדש כשהוא ירד. בואי נעשה את זה כאן, נראה את המצלמה. חיים, חיים, מזל טוב, השם ישלח לך רפואה שלמה. אמן! ותזכה לראות את הנכדים שלך בחופה בעזרת השם. אמן! ושנשמע רק בשורות טובות. אמן! יהיה בריא.
בואי אפי. אך זה הכי טוב. אם לא, אני יכול ללכת על הרצ'י לקחת אותו מתחת לברז. זה הברז, מים זורמים פה שאני נשאר על הבולבול, וצופרת עד 10. מחר תעשי את זה 3 פעמים, זה בסדר, וגם מחרתיים 3 פעמים. התחבושת נופלת או לא נופלת, את מתחילה לשתיקות, בסדר? אבל ישר על הבולבול, זה נופל לבד. אמרת בלי מים. היום. בשום פנים. רק מחר. רק אם מחר 3 פעמים. בדיוק. איזה שמן יש לך בבית? אני משתמש עם שמן שקדים, תראי. שקדים, יש לכם. תראי. אני שם פה, את לא תעשי מילה. כן, לא לעשות. לעשות איזושהי... נכון שהזמינות שלי גבוהה, אפי? איך? הזמינות שלי גבוהה? כן. כתוב לי. הנה, תסתכל טוב. איך אבטיח שמחר תדע שמחה?